ערב טוב לכולם. תראו, אתם יודעים שאני משתדל לא לחרוג, למרות שמאוד מאוד מאוד מפתה לדבר על פורים, ואנחנו עושים את זה בשנה עם שנה ב', אבל אנחנו נשאר בתוכנית שלנו. יצא שבדיוק הפסקה שאנחנו לומדים הערב, היא מתקשרת לי לפורים. ואני אגיד רק רעיון אחד על פורים, פשוט וידוע, אבל שהוא מתחבר, ללימוד שלנו הערב. והרעיון הזה הוא שפורים אפשר להגיע בו לאותם השגות שאפשר להגיע ביום הכיפורים. אתם מכירים את ההשוואה, יום כיפורים הוא כפורים. אגב, זה לא אומר שמשווים את פורים ליום הכיפורים, אלא שמשווים את יום הכיפורים לפורים. מביל. בכל מקרה, אז אמרו אדמו"רים רבים, אפשר להגיע לאותן השגות שמגיעים בפורים, ביום הכיפורים, על ידי הפרישות מחיי העולם הזה והנאות הגוף. בפורים אפשר להגיע לאותן השגות ולאותה תשובה ורוממות ודבקות בהשם על ידי התעלות הגוף. ואם ככה נשאלת השאלה, למה שלא יהיה כל יום פורים? אלא שצריך לזכור שהשנה שלנו, היהודית הישראלית, יותר מאשר שהיא מתחילה באלף בתשרי, היא מתחילה באלף בניסן. החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. יוצאים ככה שפורים זה החותמת והסיום של מעגל השנה. יש לי פה קצת תעודה חזקה, אם מישהו יודע לשחק עם זה מה טוב, אם לא נסתדר. אז פורים זה החותמת של מעגל השנה. ואנחנו רואים את כל השנה הזאת כשנה, לא שכל חג הוא מנותק ועומד לעצמו, אלא אנחנו רואים פה את הכל כמהלך. ימים שמדובקים ביראתך. ואם ככה, פורים זה בעצם, אחרי שאנחנו התמלנו, זה לא באמת שפורים יותר גדול, לא יכול להיות שחג מדרבנן יותר גדול מכל מה שיש מדאורייתא, אבל כמו ננס על, לא, ננס על גבי ענק, לא יודע, בקיצור, על בסיס כל הקדושה שהתמלנו בה במהלך השנה, על גבי זה בפורים. והקדושה הולכת ומצטברת. זה חוק חשוב שמופיע באיגרת שילמד ב', חוק צירוף הקדושה, אנחנו קוראים לזה, כשאנחנו לומדים את האיגרת הזאת, התומעה היא מתפרקת, היא מתפרדת מטבעה, בסוד יתפרדו כל פועלי אבן, אבל הקדושה היא מצטרפת. אז זה נכון, הרב שם מדבר על כל הדורות, אבל זה גם נכון בחיים של כל אדם. הקדושה יש לה כוח נצחי, והיא הולכת ומצטברת, וככה זה בכל המהלך של השנה. וממילא, הקדושה של פורים היא קדושה עליונה, לא בגלל שפורים לבד יותר חזק מחגים מדאורייתא או מיום הכיפורים, אלא בגלל שפורים זה כל מה שיש כל השנה, ואז עוד תוספת. ואנחנו יודעים, לא התכוונתי להרחיב על זה, ואתם מדליקים אותי פה. אנחנו יודעים את הכלל הזה שככל שקדושה היא יותר עליונה, ככה היא יורדת למקום יותר נמוך. ופורים, אומר המהר"ל, זה שמחת הגוף, זה קדושת הגוף. זה הקדושה שיורדת עד לדרגה, לכן ביום הכיפורים אנחנו עדיין באמצע מהלך, אנחנו צריכים עוד להיות בפרישות, אבל בפורים אנחנו כבר, הקדושה, התמלנו מהקדושה והיא יורדת לנו עד לשמחת הגוף, ולכן שמחת פורים היא שמחה במשתה ובשמחה, שמחה גופנית, שמחה שיש בה גם ממד סביר של שתייה, וכל זה ביחד מוריד את הקדושה למקומות הנמוכים, הגופניים, עד שהכל מתעלה ואנחנו מתמלאים בקדושה. איך כל זה קשור לענייננו? את זה אנחנו מיד נראה. יש ספר שמאוד מומלץ לקרוא אותו, והוא נקרא התנ"ך. שמעתי פעם את הרב טאו אומר שחבל שהדפיסו את ספר ישעיהו, בגלל שזה היה בתקופה שכולם נורא התעניינו בכתבי יד של הרב קוק, ושמעת יש את הפנקס הזה, וברגע שיש כתב יד וזה משהו שלא פורסם, אז כולם קוראים. אז הוא אמר, חבל שהדפיסו את ספר ישעיהו, כי אף אחד לא קורא אותו. אם זה היה כתב יד, אז כל אחד היה מנסה להשיג איזה עותק, והיה מתמלא מהדברים הנפלאים של הנביא ישעיהו. לא על ישעיהו אנחנו רוצים לדבר הערב, אלא על יאשיהו. אבל יש הרבה אנשים שלא יודעים בין יאשיהו לישעיהו, בגלל שכולם למדו את יהושע, שופטים, וככל שאתה מתקדם בתנ"ך, עקומת הידע היא יורדת. אני מקווה שלא פגעתי חלילה פה באף אחד שבקי בכל כף ד' ספרים, כפי שראוי שנהיה. אבל יש פה סיפור בסוף מלכים ב', סיפור דרמטי ביותר, שהרבה אנשים לא יודעים אותו. מי שיודע, אז יהיה בשבילו חזרה. וזה הסיפור של מישהו בשם יאשיהו. בן 8 שנה יאשיהו במולכו,
ו-31 שנה מלך בירושלים. וואו, הוא עלה לשלטון בפשטות בגיל 8. יש הסברים אחרים בזה, אבל בפשטות הוא עלה לשלטון בילדותו, הוא צאצא של בית דוד, והוא נעשה מלך, והוא מולך 30, זה יותר מנתניהו בינתיים. זה 31 שנה הוא מלך בירושלים, זה הרבה. באי ב-18 שנה למלך יאשיהו, בפשטות גיל 18, כלומר אחרי 10 שנים של שלטון, שוב יש מחלוקות איך להסביר בדיוק את כל המספור פה, אבל בפשטות אחרי 10 שנים של שלטון קורה אירוע דרמטי שקשה קצת להבין אותו. שולח המלך, הוא שולח מישהו שאבא שלו לא כל כך אהב אותו, כי הוא קרא לו שפן. טוב, כנראה שזה היה שם מקובל אז. לנו יש זאב, דוב, לא, כל מיני. טוב, בקיצור, אז הוא שלח את שפן בן הצליהו, בן משולם הסופר, בית השם, לימור, בית המקדש קיים. נכון, תמיד אומרים, וואי, אם היה לנו בית מקדש, איזה קדושה, אם היינו זוכים, אז רבותיי, לא תמיד. היו תקופות שהיה לנו בית מקדש, אבל השאלה היא תמיד, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הקדושה צריכה להיות בעם ישראל, ומתוך כך יש ערך לקדושה שבמקדש. אבל כשאנחנו לא מתפעלים את המקדש בצורה נכונה, כי אנחנו לא שם, אז המקדש בעצמו יכול להפוך להיות מקום לא בדיוק כמו שאנחנו מצפים לו וכוספים לו, וזה היה המצב אז. כי הוא שולח אותו לבית השם, והוא אומר לו לעלות לחלקיהו, הכהן הגדול, הוא שולח לו אותו שם לסידורים שקשורים לענייני תקציבים וכדומה, אבל פתאום אומר חלקיהו הכהן הגדול לשפן הסופר, הבנתם את כל הדמויות? זה לא קשה. יש מלך, יאשיהו. יש לו עוזר שקוראים לו שפן. שפן הולך לבית המקדש, פוגש את הכהן הגדול, שזה תמיד היה תפקיד חשוב, קראו לו חלקיהו. חלקיהו אומר לו, אתה לא מאמין מה מצאתי היום במרתף, לא יודע איפה הוא מצא את זה, מצאתי ספר. ומה היה הספר שהוא מצא? ספר התורה. לא הבנתי, צריך למצוא את ספר התורה. מה זאת אומרת? ספר תורה יש בכל בית כנסת. אנחנו פה, גם על זה יש כמה אופנים לפרש, אבל בפשטות הם לא הכירו את התורה. הם לא הכירו את התורה, הם היו אחרי עשרות שנים של דיקטטורה, של רודנית, של מנשה והמון. הייתה פה עבודה זרה וחינוך של עבודה זרה משך המון שנים. כמו רוסיה הקומוניסטית, פתאום יהודים התעוררו והתחילו, היו צריכים לגלות ידוע איזושהי ידיעה עמומה. הם לא הכירו את התורה. אז לא הבנתי, אנחנו מאמינים בתורה שבעל פה, ברציפות התורה. פה כתוב שלכאורה הייתה קטיעה בשרשרת הדורות. מה התירוץ? לא תירוץ, תשובה, תשובה מתבקשת. ברור שהיו אנשים שהכירו את התורה. ברור שהייתה מחתרת של נביאים ובני נביאים ורבנן ותלמידיון, בכל מיני, היו יהודים שהכירו את התורה. אבל העם, הציבור, כציבור, הוא לא הכיר את התורה. החינוך היה חינוך חילוני, והעם הלך בדרך הזאת. ברור שהיו פה ושם עודים מוצלים מהאש הזו של העבודה זרה, והם אלה ששמרו על הגחלת ושמרו עבורנו על המסורת. כשהעם יגלה מחדש את התורה, יהיה למי לפנות בזכות אותם אנשים. אבל העמך, הציבור וגם השלטון, הם היו בראש אחר, הם לא הכירו את כל זה. ועכשיו הם מוצאים את ספר התורה בבית השם. ויתן חלקיהו את הספר את שפן ויקראו, מעניין, ספר מעניין. ואז שפן מגיע למלך ואומר, שמע, ספר נתן לי חלקיה הכהן, ויקראו שפן לפני המלך. ויהי כשמוע המלך את דברי ספר התורה ויקרת בגדיו. אוי ואבוי, לקח קשה מאוד. למה הוא לקח את זה כל כך קשה? הוא אומר להם, לכו דרשו את השם בעדי ובעד העם, ובעד כל יהודה, דברי הספר הנמצא הזה, כי גדולה חמת השם אשר היא נצטה בנו, על אשר לא שמעו אבותינו על דברי הספר הזה, לעשות ככל הכתוב עלינו. הייתה איזושהי ידיעה עמומה שיש מסורת, כמו שהיו תקופות בעם ישראל שהתרחקו מאוד, ידעו שיש דבר כזה. אבל עכשיו שהוא קורא את התורה, הוא פוגש את התורה, הוא מאמין בתורה, והוא אומר, כל הדרך שלנו לא נכונה. אני מנסה לתקן את המצב הצבאי, המדיני והביטחוני, ועכשיו אני מגלה שהשורש לכל התסבוכות שלנו הוא בכלל שורש רוחני. אני מנסה לתקן את המצב של העם ושל המדינה רק בעירייה החומרית, ועכשיו אני רואה שהחומריות בעם ישראל היא קשורה לרוחניות.
יש אומרים שפתחו, זה פשוט ספר התורה היה פתוח, והיה פתוח בדיוק בפרשה של התוכחה, שתהיה גלות, יולך השם אותך ואת מלכך לארץ אשר, בקיצור, בין אם הוא פתח בחלק מסוים, בין אם זה כל המכלול, הוא בעצם חוזר בתשובה. הוא מבין שכל הדרך שהלכנו בה עד עכשיו, זה לא הכיוון, צריך פה דרך חדשה, צריך לחזור בתשובה. דרשו את השם. מה הדבר הראשון שהם עשו? לפי העונה, מאוד מתאים לעונה שלנו, זה היה לקראת פסח. ויצב המלך את כל העם לאמור, עשו פסח להשם אלוקיכם, ככתוב על ספר הברית הזה. כי לא נעשה כפסח הזה מימי השופטים אשר שפטו את ישראל. ספר שופטים, אנחנו סוף מלאכים ב', עברו מאות שנים, תלוי באיזה תקופה בימי השופטים. אבל בכל ימי מלכי ישראל ומלכי יהודה. אז עוד פעם אני אשאל אתכם, מה, אף אחד לא חגג פסח, כולם אכלו חמץ? לא אמרנו שלא חגגו פסח, אבל לא נעשה פסח כזה. פסח ממלכתי, ציבורי, המדינה, הממלכה חוגגת את הפסח. הדת והמדינה מחוברות. זה מה שלא היה מאז ימי שפוט השופטים. אתה שואל אם לא, השאלה הייתה אם לא היה את זה בדוד, ואני יודע רק מה שכתוב פה. כל ימי מלכי ישראל ומלכי יהודה, לא היה ככה. לא היה ככה. בוודאי שהיה את זה בימי דוד, מן הסתם היה מצב רוחני טוב. אבל כזה פסח ציבורי של כל המדינה עושה יחד, כאיש אחד, בלב אחד, זה מצב אפילו כנראה שבימי דוד לא היה. כלומר, הוא ניסה ממש לשנות את הכיוון. תראו, אגיד לכם את האמת, כל מלאכים ב' זה ספר של דעיכה, שהולכים פשוט מדחי לדחי והכל יורד ויורד ויורד עד לגלות, אבל עד לחורבן. אבל מדי פעם רואים איזשהו מאמץ של מישהו שמנסה עם הציפורניים לאחז ולשנות את המגמה. יושיהו היה הגדול באנשים האלה. הוא זה שניסה להטות את הכיוון, להציל את העם מהדרך הרעה שהוא הלך בה. הוא הצליח או לא? כמובן שהוא לא הצליח. איך אנחנו יודעים? כי הוא יודע שהיה חורבן ואחר כך גלות, נכון. סליחו לי שאני מבקש אם אפשר כוס מים, לא הבאתי איתי וזה יעזור לי. תודה רבה. וכן, מה רצית לשאול? איך הוא אומר שלא יהיה את זה מימי השופטים? מימי השופטים זה היה הכי מפולג כל העם. כן, אתה אומר ש... אז אתה שואל איך זה יכול להיות מימי השופטים, כי העם היה מפולג. אבל יכול להיות שבימי השופטים היו תקופות של שיא, כאשר היו שופטים צדיקים, ימי השופטים זה גם שמואל הנביא, וכל העם היה מאוחד סביב דבר השם. זה נכון שהם היו מפולגים, אבל היו מפולגים כש... לא היו, זה לא מה שהם היו בסכסוך ובמחלוקת. אבל אני רוצה פה להתקדם בסוגיה שלנו, ולכן אני אקצר, אבל כיוון שנתתי לך קודם, אז כן. כן היה שהיו מועדים, כי דוד, כשהוא בורח משאול, יורתם אמרנו שאחד מהרמזים זה סעודת חודש, לא? כן, סעודת חודש, סעודת ראש חודש, אבל זה... לא אמרנו שלא היו מועדים, בדיוק להפך. תודה רבה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לא אמרנו שלא היו מועדים, אנחנו אמרנו שלא היה בהיקף כזה ציבורי גדול כמו שעשה יאשיהו. לא יודע, לא הייתי אז, כנראה שהוא עשה משהו חבל על הזמן. ועכשיו אנחנו מגיעים לגמרא שלנו בשבת דף נון וב, וזה המשך של אותן סוגיות שכבר פתחנו בהן לפני שני שיעורים, וזה הסוגיות של כל האומר חטא אינו אלא טועה, אלא שהחטא של יאשיהו הוא פחות מפורסם, לא מצטטים את זה כל כך, כי דוד, ראובן, אחרים, זה בני אלי, בני שמואל, יותר מפורסם. אז מיד קופצים, אבל בואו נראה מה אומרת הגמרא פה על יאשיהו. אותו דובר אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, כל האומר יאשיהו חטא אינו אלא טועה, שנאמר, ויעש הישר בעיני השם, וילך בכל דרך דוד אביו. הקריטריון לאורך התנ״ך, לאורך תקופת המלכים, למי נחשב טוב או לא טוב, זה אם אתה דומה לדוד או לא דומה לדוד. דוד זה הקריטריון להיות מלך טוב, צדיק, ישר. ולכן ללכת, מי שכתוב עליו שהוא הלך בכל דרך דוד אביו, הוא עשה את הישר בעיני השם, זה גדול הדור. אלא עכשיו פה ביושיהו באמת אין לנו חטא דרמטי כמו שמתואר על דוד ושלמה, אז מה הקושי? אלא מה אני מקיים? וכמוהו לא היה לפניו מלך אשר שב אל השם בכל לבבו ובכל נפשו ובכל מאודו ככל תורת משה.
איך מהפסוק הזה משתמע שהוא חטא? כי כתוב שהוא היה גדול שבבעלי התשובה. ואם הוא בעל תשובה, סימן שהיה לו מה לשוב. ההתעקשות שלפי הרב קוק, תשובה זה לאו דווקא מחטא, אלא זה התעלות של כל המציאות. אני מכיר, קראתי קצת תורות התשובה. אבל אי אפשר להכפיף את כל דברי חז"ל לפירוש היפה והמקורי של הרב קוק. חז"ל לפחות פה הם מפרשים שתשובה זה מחטא. ולכן אם כתוב עליו שהוא שב אל השם בכל לבבו, בכל נפשו, בכל מאודו, ככל תורת משה, זה פסוק מאוד מחמיא, אבל זה מראה שהיה לו מאיפה לשוב. סימן שלפני כן הוא לא היה בסדר. אומרת הגמרא שכל דין שדן מבין 8 עד 18 החזירם להם. מה היה בין גיל 8 ל-18? מה היה בגיל הזה אצלו? זה התקופה החילונית שלו. נכון? זה לפני שהוא גילה את התורה. זאת אומרת, כשהוא מגלה את התורה, הרי המלך הוא אחראי גם על מערכת המשפט. בלי בדיחות היום עכשיו על המתח עם היועץ המשפטי, שמי כפוף למי. אני אומר בפשטות, המלך הוא גם אחראי על מערכת המשפט. ואם הוא אחראי על מערכת המשפט, אז אם ככה הוא אחראי על, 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 על כל מה שקרה במשך 10 שנים הקודמות. עכשיו הוא מתחיל ללמוד שולחן ערוך, חושן משפט, איך פוסקים, ואומר, אנחנו טעינו בכמה וכמה דברים. חלק מהחוקים שלנו לא היו צודקים, חלק מדיני הראיות ודיני העדויות, אולי דיני גרמה, אולי דינים אחרים, לא יודע, אנחנו פישלנו. אם היינו משתיתים את המשפט שלנו על משפט התורה, אז היינו בחלק מהמקרים, לא בכולם, אבל בחלק מהמקרים, היינו מגיעים למסקנות הפוכות. ולכן, אם אנחנו רוצים לעשות תשובה, נכון שעיקר התשובה זה מעכשיו, אבל צריך גם לתקן את העבר, ואם אנחנו חטאנו כממלכה, כמדינה, כמערכת משפט, הוצאנו ממון מאחד לשני שלא כדין, צריך לתקן את זה. ולכן הוא ביטל את כל הדינים שהוא עשה במשך 10 שנים, מלכות שלמה, זה הרבה דינים, הרבה משפטים, הכל הוא החזיר. שמא תאמר, נטל מזה ונתן לזה. כלומר, ראובן קיבל הודעה ששמע, לפני כך וכך שנים, אז שמעון שילם לך 10,000 שקל כי יצאת זכאי בדין, עכשיו אנחנו בחנו את זה מחדש, לאור הספר שמצאנו, ומסתבר שאתה חייב לו את הכסף ותחזיר לו. לא, הוא לא עשה ככה. שמא תאמר נטל מזה ונתן לזה, תלמוד לומר בכל מאודו. אתם מכירים את הקוד הזה בחז"ל, נכון? מה זה בכל מאודך? בכל ממונך. זה חוזר בהרבה פירושים של חז"ל. תלמוד לומר בכל מאודו שנתן להם משלו. הוא הוציא מהכיס שלו ונתן מהאוצרות שלו כדי שלא יצטרכו להוציא מאחד לשני. מי שהרוויח כבר הרוויח, מי שהפסיד הוא דאג לפצות אותו. זה כנראה היה לו מאוד חשוב, כי תחשבו שבשביל לשנות דין של אדם אחד זה כמה אלפי שקלים כל אחד. אבל בשביל שהמלך ייקח על עצמו את הדינים של כולם זה ים בכסף. אז כנראה שזה היה מאוד חשוב ועקרוני לו שהוא עשה את הדבר הזה. וזאת התשובה שהוא עשה, שהוא תיקן את הדינים, אבל הוא לא רק תיקן אותם, אלא הוא תיקן אותם מכיסו. דיברנו כבר על זה שאין היה שבת בית, אלה דברים מיוחדים, גבוהים, איפשהו במדרגה של אורות הקודש, דיברנו. זאת אחת הפסקאות שבגללן אומרים כך על שבת בית. כי הפסקה הזאת היא גם עמוקה, אבל היא גם נועזת. כלומר, הדברים שאתה מוצא אצל הרב קוק ככה עם ברמז, במקומות אחרים, פה זה מופיע עם סימן קריאה, דברים חריפים. בואו תראו למשל את הפתיחה פה, ומכאן אנחנו נתגלגל. פי א', יש לכם? יש לך שאלה? כן. כן, אמרתי שהמלך נתן למי שהפסיד, מכיסו הוא שילם את זה. אז זהו, השאלה שלי, כאילו, כל מה שיש לו זה מיסים שהוא מקבל. יפה, חשבתי על השאלה הזאת. כל מה שיש לו זה מיסים שהוא מקבל. אז לאו דווקא, הוא צאצא של בית דוד, היה להם אוצרות משלם. אני גם טעיתי בשאלה הזאת. אז אפשר או להסביר שהיה לו אוצר משלו, שהוא לא קשור ל... או שיכול להיות שבימי תקופת המלכים, זה לא דמוקרטיה, מלך, יכול להיות שמה שהמלך גובה זה נחשב היה שלו. נכון, היה מצופה ממנו להשתמש בזה לטובת העם, אבל זה היה נחשב האוצרות של המלך. בית גנזי המלך, לא יודע. אבל
אז זה או ככה או ככה. אבל עובדה שהגמרא רואה בזה דבר מיוחד, שהוא לא היה חייב לעשות ככה. חוץ מזה, בסוף, גם אם תגיד שזה תקציב המדינה, וזה בא מהמיסים של אנשים, כאילו שזה כמו בזמננו, תביא בחשבון שהמנהיג, הוא זקוק לכספים האלה, כדי, הרי בסוף דעת הקהל תשפוט אותו, גם מלך חשוב לו מהי דעת הקהל. אז אתה מבין שאם הוא מוציא מלא כסף של המדינה על הדבר הזה, אז יש לו פחות כסף להוציא כדי לשפר את החיים של האזרחים, ומעלה יש עליו ביקורת. אז אפילו אם נגיד ככה, זה עדיין לא מובן מאליו שהוא לוקח את זה על עצמו. שאלה אחרונה, אבל אז אנחנו צריכים פה להתניע, כן. לא, רציתי לשאול, איך נתנו לו לדון אנשים בגיל 8? איך נתנו... אז השאלה היא איך נתנו לו לדון אנשים בגיל 8, והשאלה שאני שואל היא עוד יותר גדולה, ולהיות מלך בגיל 8 כן אפשר, ולהוציא אנשים למלחמה, ולהיות אחראי למערכות, אז לכן יש כאלה שמפרשים את זה בדרך אחרת, לא יודע. עדיף שאני אגיד לא יודע. לא בטוח שהוא אישית דן, יכול להיות שהוא אחריות מיניסטרלית, שהוא... ראה את עצמו כחי לכל הדינים שדנו, אם כי לפי הפירוש פה בהמשך דווקא יותר טוב להגיד שהוא עצמו דן. אולי הוא נכנס לזה לאט, אתה יודע, שמונה הוא רק ישב בדין, עשר כבר התחיל להגיד, תן לי, אני עכשיו קלטתי את ה... לא יודע. שמע, זה כנראה אדם גדול. לא יודע. מת שמונה פעם, גם אנשים פעם מתו צעירים, במיוחד מלאכים, כל הזמן הרגו אותם. טוב, פי א', זה היית צריך להספיק לפני כן. אתה יודע באיזה גיל השח כתב את הפירוש שלו? הידוע בתור השח? 23 נדמה לי. וזה פירוש שעד היום אנשים מפלפלים בו ולומדים אותו. טוב, לא יודע. בכל מקרה, פי א', רבותיי, הנטייה, אבל עכשיו אנחנו ברצף ברשותכם. הנטייה הטובה של הנפש הכשרה והטובה, תנחה פעמים רבות את האדם בדרך ישרה, אפילו במה שהוא לא למד. אז פה הרב קוק דן באותה שאלה, דיברנו על זה לפחות פעם אחת, הקדשנו לזה שיעור ועוד כמה פעמים נגענו בסוגיה הזאת, כי היא חוזרת וצפה והיא מאוד רלוונטית, אני חושב, בזמננו. השאלה, האם אני יכול להיות בסדר גם בלי התורה? אתם זוכרים באיזה סוגיה דיברנו על זה ממש, זה היה נושא השיעור? בשיעור של אלישע בעל כנפיים, לא כל כך מזמן. אז גם פה זה בעצם, נשאלת השאלה, האם אני יכול להיות אדם מוסרי, טוב, ישר, הגון, גם בלי תורה? ואמרנו שהתשובה הזאת מביכה קצת, כלומר, מחנכים דתיים לא תמיד יודעים לענות על השאלה הזאת. בגלל שאם אתה תגיד שאי אפשר להיות אדם מוסרי בלי תורה, יהיה לך קשה מאוד להסביר. אנשים חילונים, שאתה רואה שהם אנשים הגונים, ישרים, מוסרים, לפעמים יותר ממך, ואז מישהו שיוצא קצת מהבועה של החברה הדתית, והוא פוגש הרבה אנשים טובים מאוד, אז הוא מרגיש ששיקרו לו. אבל עזבו, לא רק מהסיבה הזאת, אמיתית, עובדה, אתה רואה שיש הרבה אנשים שהם ישרים והגונים ומוסרים. אגב, בכל אומה ולשון, בוודאי בעם ישראל, גם בלי תורה. אז זאת הבעיה אם אתה אומר שאי אפשר להיות מוסרי והגון בלי תורה. אבל אם אתה אומר שאפשר להיות, זו גם בעיה. כי אז ישאל אותך החניך שלך, או הילד שלך, כן? מה הוא ישאל? אז למה אני צריך לתורה ומצוות? אני רואה שאפשר להיות בסדר גם בלי זה, נכון? אז הוא מה שדיברנו על זה בעבר, ננתח את זה פה רק לפי מה שכתוב לפנינו. קודם כל, אומר הרב קוק, כן, אפשר להיות אדם ישר, הגון, חיובי, מוסרי, פחות או יותר, גם בלי תורה. מתי? כשיש ישרות בנפש. יש נפש כשרה, יש אנשים שנוטים לטוב, אנשים טובים, ובמיוחד בדורות האלה, אנחנו רואים שיש הרבה אנשים כאלה. הנטייה הטובה של הנפש הכשרה והטובה, תנחה פעמים רבות, לא תמיד, לפעמים אתה תגיע לטעויות בלי תורה, אבל הרבה פעמים היא תנחה את האדם בדרך ישרה, אפילו במה שלא למד. לא למדת תורה, אבל יש לך מוסר, יש לנו קול פנימי, יש לנו מצפן, יש לנו מצפון. אנחנו יודעים, פחות או יותר, להבדיל בין טוב לרע. אף על פי שאי אפשר שתוכל לכוון את פסיעותיה בדיוק האמיתי שעל פי המחוגה האלוקית שעל פי התורה. אז פה אנחנו רואים כבר את אחד ההסברים מדוע צריך תורה. צריך תורה כדי לדייק.
כדי לדייק את המעשים. בגדול, לא להיות מושחת, לא להיות רכוב, אפשר גם בלי תורה, אבל להיות איש חסד עד הסוף, ללמוד דברים לפרטי פרטים, שמירת הלשון, איכות של עשייה טוב, איכות של עשיית חסד, ולא לגזול, לא לגזול שינה, ורגישות מוסרית, גם לדברים מאוד קטנים, וזה משהו שהתורה, זה צריך בשביל זה את המחוגה האלוקית, מעניין שהוא משתמש במילה מחוגה, הדיוק, התורה מדייקת את הטוב הבסיסי. אבל גם בלי התורה, מכל מקום, לא תרחיק ללכת מאוד. זאת אומרת, אולי אתה לא תהיה בדיוק איפה שאתה צריך לפי התורה, אבל אתה גם לא תסתה הרבה. אם אתה זכית שיש לך נפש שקשרה וטובה, ולא השחטת את החלילה, אתה... את הנפש הטובה שלך. זאת אומרת, אתה תעשה טעויות, אבל קודם כל, הרבה פעמים לא תיתה, הרבה פעמים אתה תהיה צודק, וגם כשתיתה, זה לא תהיה טעות של כלא, זה לא טעות כאילו, בסדר, קצת סטיתה. לא תרחיק ללכת מאוד. זה הדבר הראשון שהוא אומר פה. הסתכלו פה בעמוד ב', יש פה משפט מאגרות הראיה, איגרת לאיש מעניין בשם שמואל אלכסנדרוב. אומר הרב קוק, אין אנו מצטערים אם תוכל איזו תכונה של צדק חברתי להיבנות בלא שום ניצוץ של הזכרה אלוקית. אני קצת מקדים את המאוחר, אבל כדאי את המשפט הזה להכיר כבר עכשיו. אם אנחנו רואים שיש ערכים חילוניים בעולם, הם לא קוראים בשם השם, לא קוראים בשם שמיים, אבל הם כן ישרים וטובים, הם כן מכוונים אל הטוב, אנחנו לא מצטערים. מדוע? מפני שאנחנו יודעים שעצם שאיפת הצדק, באיזו צורה שתהיה, היא בעצמה ההשפעה האלוקית היותר מהירה. דהיינו, האדם לא אומר מילים דתיות, הוא לא יודע לחבר את זה למקורות דתיים, אבל הוא בעצם מכוון לטוב שהתורה גם כן מכוונת אליו. ולכן אנחנו לא מצטערים כשמופיע טוב בעולם, גם אם זה בלי קריאה. אנחנו יודעים שאם זה יהיה מחובר לשם שמיים, יש בזה הרבה רווח, וזה גם דבר יותר אמיתי ושלם, יש לזה הרבה מעלות. אבל עצם זה שיש לאדם נטייה להתקומם נגד עוול, וללחם בעד הצדק, ולהיות, זה בעצמו השפעה אלוקית היותר מהירה. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו דרך התורה, אבל לא רק דרך התורה, גם דרך הישרות שבנפש האדם. ובלי הבסיס הזה של הישרות בנפש האדם, גם התורה לא תעזור. התורה יכולה, אני עוד מעט נעמיק בזה, אבל התורה יכולה להביא את ברכתה על בסיס זה שיש לה עם מי ועם מה לעבוד. האימה לעבוד זה הישרות של הנפש, זה הבסיס. הבסיס זה שאתה אדם הגון, ישר, נורמלי. על גבי זה התורה יכולה לרומם ולהעלות. נכון? ככה למדנו בסוגיה ההיא של אלישע בעל כנפיים. עם התפילין, זוכרים, והיונה. אז זה הדבר הראשון שהוא אומר. ועכשיו הוא ככה מחריף את זה. הוא אומר, גם השגיאות היוצאות מלב טהור ונפש זקה, מפאת מיעוט הלימוד והידיעה, כאילו עד עכשיו מה אמרנו? אמרנו שבהרבה מהמקרים אתה תחליט נכון, למה? כי יש לך נטייה טובה בנפש, ובמיעוט מהמקרים, נגיד 20% אתה מחליט לא נכון, אתה פוסק שלא כדין. אז ה-20% האלה, עד עכשיו היינו יכולים לחשוב, אבל פה ב-20% זה כישלון. אמנם לא התרחקת מאוד, אבל זה ממש לא בסדר. אבל תראו מה הוא אומר פה, איזה לימוד זכות, איזה עין טובה. גם השגיאות שיוצאות, אם הן יוצאות מלב טהור ונפש זכה, והן יצאו כתוצאה מפאת מיעוט הלימוד והידיעה, יש להן ערך מוסרי. אתה טועה, אתה אומר אחרת מאשר דין התורה, אבל מכיוון שזה יצא מתוך עולם מוסרי של נפש ישרה, יש להן ערך מוסרי, ופה אמרתי שזה כבר נועז, מפני שבהן חקוק רושם של מוסר ויראת אלוקים טהורה. זאת אומרת, מעשים והכרעות מוסריות, זה אלה לא דברים שעומדים אך ורק לעצמם, בצורה אובייקטיבית ומנותקת מהאישיות. האישיות של העושה היא כלולה בפסיקה שלו. כשאדם פוסק את הדין, ולא כולנו שופטים, אבל אתה מקבל החלטות, כשההחלטה הזאת היא בסופו של דבר היא מחוברת אליך ולעולם המוסרי והרוחני שלך.
ולכן, אם זה בא מתוך עולם מוסרי ורוחני, נכון, ישר, טוב, כשר, כן? האישיות שלך היא משתקפת בתוך, גם השגיאות האלה, לא רק שיש בהם מוסר, יש בהם יראת אלוקים תאורה. זה לא יראת אלוקים במובן הדתי. למה אני אומר שזה נועז? כי הוא קורא לזה יראת אלוקים. למרות שזה מישהו שהוא לא פועל מתוך תודעה דתית. אז לפעמים אנחנו נגיד, אפילו על אדם כזה, זאת יראת אלוקים. אני נזכר בפסוק שעסקנו בו בשבוע, רק בשבוע שעבר, בשיעור הקודם, ותירא נא מילדות את האלוקים. אז נכון שלפי פירוש אחד בחז"ל, זה בכלל היו משלנו המילדות. אבל בפשטות, אלה מילדות מצריות, כנראה עובדות עבודה זרה. מה זה שוותירא נא מילדות את האלוקים? אם היינו שואלים אותם מבחן באמונה, כנראה לא היו עוברות באמונת ישראל. אבל זה עצמו יראת אלוקים. מה יראת האלוקים בנפש שלהן? ההבנה הזאת שאסור להשליך ילד תינוק ליאור, וגם אם פרעו בכבודו ובעצמו, שהוא עשה עצמו אלוה, הוא מורה לך לעשות את זה, וגם אם הסכנה היא סכנת נפשות, אם את לא עושים דבר כזה, זה עצמו, ההבנה הזאת הבהירה, והמסוגלות להכריע על פיה, זו יראת אלוקים. למרות שכנראה הם לא ידעו איך קוראים לקדוש ברוך הוא, והם היו מבולבלות כנראה בענייני אמונה. אז זאת יכולה להיות דוגמה למה שכתוב פה. חקוק בהם רושם של מוסר ויראת אלוקים תהורה. על כן, הבדל יש בין מי שכוחותיו. אז כל מה שתיארנו עכשיו זה אנשים ישרים וטובים וכו', נכון? אבל עכשיו אנחנו רוצים להבחין בין שני סוגים של טיפוסים. הבדל יש בין מי שכוחותיו הינם נכונים לטוב וליושר, לקדושה ולתפארת, אלא שחסרה לו אורה של תורה, להאיר דרכיו ולחזק פעמיו. בין מישהו, אז יש הבדל בינו, זה טיפוס אחד, לבין מישהו מעצם טבעו שקוע בכוחות רעים. חבר'ה, לא כולם כאלה סבבה בעולם. לא כולם אנשים נחמדים. כמוני, אני לפעמים מזהיר את בנותיי. יש אנשים בעולם שהם שקועים בכוחות רעים. יש בחוץ הרבה אנשים, פרי אדם, מה לעשות? והרשעה תקנן בו לעתותו מדרך הטובה. הרשעה תקנן בו. מה זאת אומרת שהרשעה תקנן בו? היא בנתה שם כן, היא התנחלה אצלו, היא פתחה אצלו סניף. יש גם אנשים כאלה. אז בעצם יש לנו פה שני סוגי טיפוסים. עכשיו בעולם אין הרבה אנשים טיפוסים לא מושלמים מהסוג הראשון ולא רשעי עולם כמו הסוג השני. אבל אתם יודעים שמבחינה לימודית זה יותר קל כשאתה קוראים לזה במדעי החברה טיפוס טהור. כשאתה לוקח טיפוס עד הסוף. כשקוראים על כל מיני פסיכופתולוגיה וזה, אתה קורא על הסכיזופרן המושלם, אתה קורא על הפרנואיד המושלם. בסוף כשאתה פוגש מישהו שיש לו את הפתולוגיות האלה, הוא לא בדיוק נראה כמו שזה כתוב בספר ה-DSM, כי הוא לא 100% עם כל התסמינים. אבל כשאתה לומד על זה, אתה רוצה לראות איך נראה מישהו כזה, כאילו טוטל. אז להבדיל בין חול לקודש, פה אנחנו רוצים לחדד את ההבדל בין שני הטיפוסים האלה. בסוף רוב האנשים מורכבים, אבל אנחנו לא מדברים פה, לצורך לימודי, אנחנו מתעלמים מהמורכבות של האדם, ואנחנו מצרים טיפוס אחד, שהוא אדם כולו יושר טוב, כן? זה טיפוס אחד. והטיפוס השני, בן אדם שהרשעה מקננת בו, איבליזס. אוקיי? מי מהם צריך לחזור בתשובה? מי מהם צריך לחזור בתשובה? שניהם צריכים לחזור בתשובה. שניהם צריכים לחזור בתשובה. כי אמרנו, עם כל הכבוד שיש בזה רושם של מוסר ושל יראת אלוקים, תורה, זה לא מספיק רושם. אנחנו רוצים, כל בנייך, לימודי השם, כולם צריכים תורה ומצוות. אמרנו שגם בשביל אותו אדם צדיק, הוא חסרה לו אורה של תורה, זה חיסרון גדול. למה הוא צריך להאיר את דרכיו ולחזק פעמיו? להאיר את דרכיו, זה אולי בפרטי המעשים, אומר הרב טאו, הוא לחזק את פעמיו, זה לחזק את המוטיבציה שלו, את הרצון שלו, את הכוח שלו. כולם, שניהם צריכים לחזור בתשובה. אנחנו לא משלימים עם זה שאדם מישראל, הוא לא יחיה לפי התורה, גם אם הוא בחור טוב, זה לא מספיק. אמרנו, יש לנו גם נשמה אלוקית בתוכנו, שהיא דורשת מאיתנו יותר. אז שניהם צריכים לחזור בתשובה.
ואף על פי שבשניהם, כמו שכתוב פה, אחר שתאיר התורה את מחשכיהם, תפעל אליהם שיהפכו לאנשים אחרים בדרכים חדשות ומחשבות חדשות. שניהם, כשהם יפגשו את התורה, הם לא יהיו אותם אנשים כמו שהיו לפני כן. איך כתוב על שאול המלך, שהוא פוגש את חבל הנביאים, ונהפכת והיית לאיש אחר. המפגש שלנו, אנחנו אין לנו נבואה, אבל יש לנו תורה, והתורה, אולי זה לא קורה בבת אחת, כמו במפגש עם נביאים, אבל התורה מחוללת בנו שינוי עמוק. אם אנחנו פתוחים אליה, היא מעצבת אותנו, ומרימה אותנו, והיא עולמות, אופקים חדשים נפתחים בפניך, דרכים חדשות ומחשבות חדשות. בזה אין הבדל בין הטיפוסים האלה. אז איפה יש ביניהם הבדל? עיקר ההבדל הכללי יהיה ניכר בזה, שמי שעצם אורח החיים שלו הוא מעוות ביסוד מגמתו, כשתאיר לו אורה של תורה ויכיר את עיוותיו, תהיה המטרה הישרה. הראשית, לעקור משורש את כל העבר, למחות אז זכר הדרך המלאה אפלה מנודח שעליה הלך חשכים. יש שתי דרכים לחזור בתשובה. יש את שיטת אורי זוהר, ויש את שיטת אביתר בנאי. סליחה שאני מכניס פה דוגמאות זה, זה אפילו לא בדיוק זה, אבל זה שתי דרכים שהחברה הישראלית הכירה לחזור בתשובה. אורי זוהר, הוא היה גדול הדור במשחק, בימוי, ליצנות, זה אפילו לפני התקופה שלי. זה, הוא היה בשנות ה-60 וה-70, מה שנקרא, הוא היה המלך, הצבר, החצוף הזה, וכל הבוהמה, ממש, הוא היה כאילו המלך של כל הדבר הזה. מאוד מוכשר, עד היום אומרים שלא קם בישראל כבמאי מהסדר גודל הזה, ובן אדם, ויש לו ספר מעניין, קוראים לזה, לא נתנו צ'אנס, אולי על איזה שמות אחרים, ואז נתנו לזה שם אחר. בכל מקרה הוא מספר את כל הסיפור, איך הוא חזר בתשובה, והוא לא רצה לחזור בתשובה. הוא מספר שם שהיה לו אנטי ונוגדני, אבל הוא אמר, לא הייתה לי ברירה, הוכיחו לי שהתורה היא אמת. לא יכולתי כבר, השכל שלי אמר לי, זה פשוט, אתה צריך לקבל את זה. ואז שהוא חזר בתשובה, למעט תקופה קצרה בהתחלה של גישור, הוא עזב את כל מה שהוא עשה לפני כן. זה סוג אחד של חזרה בתשובה. הוא עזב את כל מה שהוא עשה לפני כן, הוא הפסיק להיות שחקן, והוא הפסיק להיות במאי, והוא פרש מכל החיים שהיו לו לפני כן, והוא עבר לגור בדירה קטנה, עד היום הוא גר שם איזה דירת חדר ורבע, ובפשטות ובצניעות, והקדיש את חייו ללמוד תורה מהבוקר עד הלילה, וזה הוא עוסק, בקושי, במשך שנים אפשר היה בכלל לראות אותו, לשמוע ממנו, אחרי זה הוא קצת צף כדי לתת שיחות חיזוק וכאלה, אומר קדיש על כל החברים שלו מהבוהמה, אז זה סוג אחד של חזרה בתשובה. אנשים גם לא האמינו בהתחלה. שוב, לא הייתי אז בארץ, אבל ככה הייתי ילד, אבל אנשים מספרים שלא האמינו, היו פתוחים זה עוד איזשהו מערכון. שאורי זוהר יחזור בתשובה, זה היה, זה כמו שאורי זוהר יחזור בתשובה, זה משהו לא נתפס. אבל בסוף הסתבר שזה רציני. והרבה אנשים הלכו בעקבותיו. אני לא יודע אם דווקא בעקבותיו, תראו, הייתה אז אכזבה בארץ, אחרי מלחמת יום הכיפורים, הנרטיב החילוני ציוני הגאה בציוניותו ובחילוניותו נחלש, אנשים נפתחו, הרגישו שבעצם היה לנו משהו בדורות קודמים, שניתקו אותנו ממנו, אז היו עוד אנשים שחזרו בתשובה בדרך הזאת, אבל כנגד זה גם קמה חרדה מאוד גדולה בחברה הישראלית, כי החילונית, כי הם ראו שחזרה בתשובה, זה התנתקות מכל החיים. זה לא שילוב עם מה שהיה קודם, אלא פשוט אתה, חלק גם ניתקו קשרים עם בני משפחה, היו הרבה קשיים. הוא לא, אבל היו כאלה גם. ואז יש את שיר התוגה, שיר קינה, שכתב עליו אחיו, לא אחיו ביולוגי, אבל ראו כאח לו, אריק איינשטיין. הימים נעשו מחותנים, אבל זה השיר, הוא חזר בתשובה, אתם מכירים? הוא חזר, אני לא יודע שיר את זה עכשיו, הוא חזר בתשובה, הוא לומד עכשיו תורה, איתו האישה והילדים, אבל זה שיר מאוד עצוב, אתם שומעים את המנגינה ואת העיבוד, נכון? אבל הלב, הוא רוצה הרבה יותר, הוא מספר סיפור אחר, איך הלכת לי חבר, זו הייתה התחושה, שכשמישהו חוזר בתשובה, אתם יודעים ש...
אצל הקיצונים יותר ביהדות החרדית של פעם, קצת גם היום, כשמישהו התפקר, כשמישהו עזב את הדת, אז ישבו עליו שבעה. אז בסוג הזה של החזרה בתשובה, החילונים ישבו עליהם שבעה, לא שבעה כזו שהיא הלכתית. אבל מבחינתם, הלכת לי חבר, נעלמת לי. זה סוג אחד של חזרה בתשובה. זה דור של, כמו שאמרתי, שנות ה-70-80. בעשורים הבאים, פגשנו סוג אחר של חזרה בתשובה. אלה אנשים, הבאתי כדוגמה, את אביתר בנאי, אבל יש את רובם במשפחה מאוד חילונית. וכשהם פגשו את התורה, הם אמרו, אנחנו לא, זה לא אומר שאנחנו צריכים לעזוב את כל מה שאנחנו עושים. אנחנו יכולים להמשיך ביצירה שלנו, והיצירה הזאת יכולה להתקדש. ואנחנו, את כל מה שאנחנו פוגשים, את העולם הרוחני, אנחנו ביה. זה יכול להיות שולי רנד בתור שחקן, אביתר בנאי בתור יוצר, ומשהו פחות מפחיד כמובן, ועם פחות ניתוק קשר. מן הסתם יש גם חסרונות בכל גם בדבר הזה. אריאל זילבר, כן, כל מיני אנשים שהם המשיכו, וכמובן שעל ידי זה הם גם נשארו יותר בקשר עם הציבור, והם רוממו את רוחו של הציבור, כי החוזרים בתשובה מהדור אחד שתיארתי, אז בהקרבה, במסירות נפש, זה אולי גרם לאנשים לחזור בתשובה עד הסוף, אבל מי שלא הלך עד הסוף, הוא חש פיתח לזה נוגדנים. אבל זה משהו ששינה את כל, את כל האווירה הציבורית, האומנותית, פתאום... היום אני נסעתי לתת שיעור בדניאלי ופתחתי גלי צהל והיה שם את התוכנית 4 אחר הצהריים וחשבתי שאני בטעות פתחתי ערוץ 7, אלא שהטביעו את ערוץ 7 כי אני שומע שם את בן אדם, יש לך כנפי רוח, עלה למעלה עלה, ביני לנדאו עם הישלץ בגלי צהל אחרי זה המשכתי, קודם כל התרגשתי, כי בגלי צהל שאני הכרתי, לא היה יכול להיות שיר כזה. זה לא היה יכול להיות, פשוט מאוד. בטח לא בשעה מקודשת, במרכאות, מקודשת לחול של 4 אחר צהריים. מה פתאום? היו לפעמים הכניסו כל מיני שירים חסידים בתור גימיק, כמו שמשיח, משיח. אוקיי, אני מתחיל לגלוש. אבל אני רק אומר, זה לא היה יכול להיות. אחרי זה הבנתי שזה היום האחרון של מוטי אלמוז, שהיה ראש אקה, האלוף שפורש היום, והוא בחר את השירים. אבל עדיין, פעם לא היו יודעים איפה למצוא אפילו שיר כזה. ומשהו השתנה, ומי שסלל את הדרך לשינוי הזה, הם אנשים שהם היו פעם בחברה החילונית, אבל לא נטשו לגמרי, הם נשארו קשורים במה שהם כן יכולים. וזה סוג אחר של תשובה. שני סוגים של תשובה. היה לי חברותה. בישיבה, שהוא היה דתי, והוא היה גם, אם אני זוכר, הוא היה דתי בצבא, אבל כנראה דתי חלש. ואחרי הצבא הוא עשה טיול במזרח, נדמה לי, ואחרי זה הוא התחזק, והגיע לדרגה הנעלית של להיות החברותא שלי, לא צוחק. בקיצור, אני אברך רציני. והוא סיפר לי שיום אחד הוא שרף את כל האלבומים שלו והתמונות מהטיול הגדול. למה? כי הוא הרגיש שכל הטיול, אני לא יודע מה הוא עשה שם, אבל כל הטיול הזה הוא הרגיש שזה היה ביטוי לחולשה הרוחנית שלו, והוא התבייש בזה. והוא הרגיש שכל עוד יש לך את התמונות באלבום, זה כמו שכתוב שהתשובה השלמה, יש תשובה של כפרה ושל תרה בספר על התשובה, שני סוגים של תשובה, יש את התשובה שכדי להיות בעל תשובה לגמרי, אתה צריך לשבור את הפספיסין, מישהו כאילו מהמר, הוא צריך לשבור את הזה ולזרוק את הקוביות, וצריך לעשות שינוי טוטלי, מחיקה של מה שהיה קודם. אז הוא מרגיש שכדי לחזור בתשובה באמת, תבינים? לא, כי לפעמים בעלי תשובה, זה נחמד להם שיש להם את התמונות באלבום. תמונות באלבום גם כדימוי, לא רק, כן? זה אלה שמבין לכם את השיחות האלה בישיבה התיכונית באלול, ואז הם מתחילים לספר, אני הייתי כזה פושע, והסתובבתי זה, ועם הדוגמניות, וכשהוא מספר את הסיפור על איך שהוא היה פושע, הוא מלא בהתלהבות, ואז הוא כזה, חזרתי בתשובה, ואני חושב, לפעמים אתה רואה ירידה בעקומת ההתלהבות, זה אנשים שכרטיס הביקור שלהם, זה בעל תשובה. ואז אנשים בקהל מתלהבים, אבל הם לא מתלהבים מזה שהוא חזר בתשובה, מתלהבים מכל הסיפורי ניסים ונפלאות, איכשהו.
זוכר אחד שסיפר לנו שהיה שחקן פוטבול, והוא הסתובב עם דוגמניות וזה, והוא אמר, והייתי, דמיינו שהייתי פי שלוש יותר גדול ממה שאני נראה עכשיו, כל השרירים, ואז הוא עוצר כזה רגע ואומר, יותר גדול גם ממה שאתם מדמיינים עכשיו. אז עם כל הווסח וכל הבחור, בחור טוב מי שאני מספר עליו, כן? אני רק אומר שלפעמים נחמד לך שיש לך את התמונות באלבום. שוב, כל אלבום והסיפור שלו. הוא הרגיש שהאלבום הזה לא טוב, הוא שרף את כל התמונות. זה סוג התשובה של הניתוק, של המחיקה של, של, של הכל. אז אומר הרב קוק, שתי דרכי התשובה האלה, ואני יכול להביא לכם מקורות כאלה וכאלה, מהי דרך התשובה הנכונה? תשובה, כמו בהרבה דברים, תלוי למי. מי שהוא ביסודו היה אדם חיובי, טוב, כשר, אבל הוא לא הכיר תורה. ואז הוא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, הוא לא צריך למחוק את כל העבר שלו. זה אפילו לא טוב שהוא ימחק את כל העבר שלו. אבל מישהו היה בן אדם מושחת, רשע, נגוע בדברים באמת גרועים, אדם כזה הוא חייב למחוק את העבר. הוא יגיד את זה מיד, אבל לפני כן הוא מוסיף פה עוד משהו, וזה על ההשפעה שלך. ואם הייתה פעולתו גדולה ורחבה, רגע, סליחה, אז מההתחלת כל המשפט הזה. עיקר ההבדל הכללי יהיה בזה, שמי שעצם אורח החיים שלו הוא מעוות ביסוד מגמתו, כשתאיר לו אורה של תורה ויכיר את עיוותיו, תהיה המטרה ישרה ראשית לעקור משורש את כל העבר. צריך לשים איקס גדול על כל מה שהיה לפני כן. לא לפגוש את החבר'ה של פעם, לא להסתובב במקומות של פעם. הרמב"ם אומר שמדרכי התשובה זה גם לשנות את השם שלך ולעבור דירה. צריך את הכל לשנות, למחות את הזכר, הדרך המלאה האפלה. זה סוג אחד. ואם אדם כזה הייתה פעולתו גדולה ורחבה מאוד, כמלך העוצר בעמו, יש אנשים שיש להם גם השפעה רבה על אנשים אחרים. אז אם אתה היית לא רק שודד, אלא היית ראש השודדים, אז אתה, התשובה שלך צריכה לכלול גם את התיקון של כל ההשפעה שלך. כי אדם עתיד ליתן דין וחשבון. חשבון זה השלכות של המעשים שלך. אנשים מסתכלים על כל אחד מכם ולומדים מכם דברים. מי שיש לו אחים קטנים, ברור, אבל גם מי שלא. גם ביניכם, אתם מסתכלים אחד על השני. כל אחד מאיתנו משאיר, כמו שיש תביעת רגל, כל איזה תביעת רגל אקולוגית, של מה שאתה משאיר כאילו בעולם, באקולוגיה, יש תביעת רגל רוחנית שכל אחד מאיתנו משאיר בעולם. אז אם התביעת הרגל שלך הייתה לא טובה, השפעת משהו לא טוב מסביב, זה יכול להיות במעשים, וזה יכול להיות במידות, וזה יכול להיות בהרבה דברים. אתה צריך גם את זה לתקן. אז אתה צריך, תהיה מגמת פניו, לעקור את כל רשמי השפעותיו שעברו, ולנטוע במקומם חדשים לגמרי, אשר ישירו את כל מה שנתעוות מעבר, וימחקו את זכרו. צריך שכולם ידעו שאתה השתנית, ושאתה מתבייש, אתה לא מספר בצחוק עם את הסיפורים של פעם, אבל היום אני לא עושה את זה. אתה רק מתנחם בזה שאתה יכול לספר על זה. לא, אתה באמת מתבייש, אתה מצטער על זה. מצטער צער עמוק. וכולם יודעים את זה. אתה צריך לדאוג שכולם ידעו את זה. זה למי שהיה רקוב. לא כן הוא דרך האיש שמעודו בתומו התהלך. ואור המוסר והרגש הטוב של הלב הטהור היה נר לרגליו. אף על פי שלא ראה את האור הגדול באורה של תורה, וממילא הלך מחשקים בפרטים רבים בחיי עצמו, בהשפעתו על זולתו. אבל דרכו הכללית דרך ישרה היא. הטיפוס החיובי, הטוב, הישר, מישהו שעושה תמיד היה בן אדם נחמד. חושב שהזכרנו אז בשיעור ההוא את הסיפור תשובה היפה ששמעתם פה במוצאי שבת תשובה, מאלון ניקר, נכון? מה הוא סיפר? הוא גדל משפחה חילונית, והוא אומר, לא הרגשתי שעשיתי כזה שינוי שחזרתי בתשובה. כי ההורים שלי חינכו אותי להיות אדם ציוני ותורם ולחברה וחיובי. פשוט ראיתי בתורה שזה עוד יותר. אז הרגשתי שאני עולה קומה כשאני מקבל על עצמי עול מלכות שמיים, אבל הוא לא התבייש בכל מה שהיה לפני. זה ממש, ממש תיאור של, של, של מה שכתוב כאן. מי שדרכו הכללית הייתה דרך ישרה, הוא בא צפון הרבה מהאור והטוב, הוא, לא רק שהוא לא צריך למחוק את העבר, אסור לו להשתדל למחות את הרשמים של העבר, כי אם להיטיבם ולהעירם, להסיר מהם כל מחשך,
צריך לעשות עבודה של שיוף, של פינצטה, להוריד פה ושם קצת, אבל באופן כללי, הוא לא צריך להתבייש ממה שהיה בעבר, הביוגרפיה שלו היא טובה ביסודה. לפתחם ולהרחיבם על פי עומק ההוראה האלוקית של תורת אמת. את הסוג הראשון של התשובה, שומעים על זה הרבה. סוג השני לא שומעים על זה מספיק. וזה הרבה מהחידוש של הרב קוק, בהוראתו על תשובה ובכלל בדרכו. קראנו לשיעור הזה תשובה מתוך אמון עצמי. צריך להאמין בתורה, צריך להאמין בהשם, צריך אבל גם להאמין בעצמך. רוב האנשים בעידן שלנו, לא שאמרנו כבר שזה כאילו קצת הגזמה מתואר פה, איש הכשר והטוב הזה, גם אחרי שאנחנו חוזרים בתשובה, אנחנו לא כאלה כשרים וטובים ב-100%, כן? אבל בסך הכל, רוב האנשים יותר דומים לטיפוס הזה, מאשר לטיפוס הרקוב, האפל והמושחת. התורה פעלה משהו בעולם, העולם שלנו התקדם, עם ישראל התקדם, זה מאמר הדור, ואיגרת תקנה, וכל ההוראה של הרב. האנשים מרגישים בעצמם שהם לא כאלה רקובים, כשאתה בונה דרך של תשובה שבנויה על זה שהכל רע והכל גרוע, וזה לא רק על האנשים, זה מה שאתה מתאר, על החברה ועל המדינה, כל היריקה הזאת על כל מה שיש, שלפעמים היא באה בשם הדת, היא לא טובה. היא לא טובה בגלל שזה לא דבר אמיתי, כי יש המון טוב במציאות שלנו, החברתית, הכללית, הציבורית, יש המון טוב במדינה שלנו. אז מה, אנחנו משלימים עם המצב כמו שהוא? בשום אופן. אנחנו רוצים לעלות קומה, אבל אנחנו רוצים לעלות קומה עם כל הטוב שכבר יש בנו. ואנחנו לא רוצים לבטל את כל זה. וזה הדבר שהיום אני חושב הכי מפחיד את החילוני ביחס להתחזקות הדתית. כי באופן כללי, בין אם זה דמוגרפיה, בין אם זה חוזרים בתשובה וסיבות אחרות, רואים שהעם פה הופך להיות יותר דתי, יותר ימני, אם זה קשור או לא קשור, מאשר שהוא היה פעם. וזה מאוד מאוד מפחיד אותם. למה זה כל כך מפחיד אותם? זה מפחיד אותם בגלל ש... אני לא יודע אם הרבה יודעים להסביר את זה במילים האלו, אבל אני אסביר לכם לאור הדברים האלו, איך אני אפרש את זה. זה מפחיד אותם בגלל שהם מרגישים שיש הרבה טוב במציאות שלנו עכשיו. ויותר מדי משדרים להם שדתיות זה ההפך מכל הטוב שיש עכשיו. זה כל ההפחדות, נוסח יהיה פה טהרן, להחזיר אותנו לימי הביניים וכו'. הם אומרים, התקדמנו. ולא רק התקדמנו טכנולוגית וכלכלית ומדעית, שזה גם חשוב, אלא גם התקדמנו מוסרית. יש בנו הרבה טוב. ועם המסר שלנו בתור אנשי תורה, יהיה מסר שאנחנו עכשיו באים למחוק את כל הטוב הזה, אז הם מתקוממים נגד זה, בצדק. מה צריך להיות המסר שלנו? הכרה בטוב, ולהגיד, אבל יש טוב יותר טוב. ואנחנו רוצים לחבר, אנחנו לא רוצים לוותר על שום דבר, זה גם כתוב במאמר הדור, רבותיי. נכון, הוא אומר הרב קוק, לא ניקח מהדור שום דבר מכל מה שהוא הרוויח, אלא רק נרצה לעלות עוד ולהוסיף. זו גישה אחרת לגמרי. זו הפצת יהדות אחרת לגמרי. זו גם עבודה, זה קודם כל מטיל עבודה עלינו. כי הכי קל אם אתה אומר, אני בא עם משהו חדש, ואני יכול להתעלם מכל מה שקיים. אבל אם אתה אומר, מה שקיים ביסודו הוא טוב, או שיש בו הרבה טוב, אז אתה צריך ללמוד את הטוב הזה, אתה צריך ללמוד מהם את הטוב הזה. הישן יתחדש, והחדש יתקדש. יאשיהו, איך זה קשור ליאשיהו? כתוב בו שדרכו הייתה, איך הוא מפרש את זה שהוא הלך בכל דרך דוד אביו? הוא אומר, יאשיהו היה מסוג האנשים האלה שהם תמיד היו טובים. נפש גדולה מתנוססת בהוד כזאת, נפש כזאת, לעולם לא הוכח השם דרכה. תתעלמו רגע מהגיל, בואו נדבר על תקופת השלטון הראשונה שלו. אנשים העריצו את יאשיהו. את יאשיהו החילוני. מדוע? כי הוא היה אישיות מוסרית נעלה. הוא היה אדם ישר דרך, ואנשים העריכו את המשפט שלו, את מערכת המשפט שלו, ואת ההכרעות שלו, ואת הפסיקות שלו. כי הם ידעו, הם למדו את פסקי הדין שלו. למדו את פסקי הדין שלו מתוך הערכה והרצה. היה בזה המון יושר ומוסר והכרעות. ועכשיו יאשיהו, מה הוא מגלה? צריך לשנות כיוון. אבל מה המסר שלו אל הציבור על כל הטוב שהיה עד עכשיו? למה זה היה כל כך חשוב לו לא לבטל את כל מה שהיה אלא עכשיו? בגלל שהוא לא רצה שהעם יחשוב שעכשיו כל הטוב שיש בחברה אנחנו משליחים אותו לפח.
ואנחנו עושים מהפכה דתית, משהו לגמרי שונה. אגב, כמו שהיה באמת באיראן, בסוף שנות ה-70. זה הכל היה בנוי על שלילת כל מה ש... אבל אני לא בא ללמוד מהם. לא בא ללמוד מהם. אני רק אומר, יושיהו רצה להעביר לציבור מסר. כל מה שהיה עד עכשיו טוב, אנחנו נשארים איתו. אנחנו מעלים את זה, אנחנו מרוממים את זה, אנחנו משלימים את זה עם מה שחסר. ולכן אני מוכרח, איפה שקופחו אנשים לפי דין תורה, צריך לפצות אותם. אבל אני לא, ממש לא רוצה, את האלבומים של יושיהו הוא לא שרף. את התמונות שהוא לא היה צריך לשרוף. היו תמונות טובות, בדרך כלל. אולי כמה היה צריך לשנות. אולי פה ושם להסתיר משהו, אולי להעריך איזה שרבול של איזה, לא יודע. אבל בסך הכל לא היה צריך לשרוף את כל האלבומים שלו. כי החיים לפני כן גם היו ביסודם טובים. וזה מסר, זה מסר לציבור. ולכן כל האומר שהוא חטא, ופה הרב טאו, הוא קורא חטא. שבוע שעבר החמנו למי זה היה? שהוא אמר על חטא, לחשין, נכון? שהוא השתמש במילה חטא ביחס לאותו... קצין בחיל האוויר, נכון? אז זהו, אז אפשר להגיד כל האומר שהוא חטא, אבל פה בסוגיה הזאת ורק בה, הרב טאו אומר, כל האומר שהוא חטא, כלומר חוטא, הוא חטא, אבל הוא לא חטא, אתם מבינים? הוא חטא נקודתית, הוא חרג מהשולחן ערוך, הוא טעה בדין, אבל הוא לא טיפוס חוטא, הוא לא עבריין, הוא לא בן אדם שצריך לסנוא אותו ולחשוב שהוא רשע ולהתרחק מדרכה ו... בכלל לא, להפך, כל האומר שהוא חטא אינו אלא טועה, הוא לא חטא בכללות, הוא לא היה צריך להיות סותר כל אשר בנה, כי אם הגדיל לעשות, לתקן את העיוותים, יש עיוותים, חייבים תורה, לתקן את העיוותים, אבל ברוב חסד וגדולה, מבלי לנגוע בעבר, בלי לנגוע, הכוונה בלי לפגוע, בלי למעט את העבר, כל אשר עשה על פי הכרתו הפנימית והבטו את היושר והצדק מדעת עצמו, הניח שיהיה עשוי מצד עצמו. אני פה מדלג על סוף של הפסקה כדי להרוויח ברגעים האחרונים, פסקה ורשי שאי אפשר בלעדיהם. סוף עמוד ב', תראו פה, כתוב פה. דרכי תשובה, אומר הרב במורות הראיה. וצריך גם לחבר את זה לפורים, נכון? לא, זה מחובר, אתם מבינים את הקשר למה שאמרנו בהתחלה על פורים, שיש תשובה שהיא בנויה על פרישה מהחיים, יש תשובה שכבר החיים עצמם התמלנו באור ובטוב, ועכשיו אפשר עם זה לגשת לקדוש ברוך הוא, את זה להעלות, עם הגוף, עם הטבע, עם הקדושה, סליחה, עם הגוף, עם הטבע, לחבר את זה לקדושה. אומר הרב, כשרואים בחוש הפנימי את הסיתום של האורה שהאבונות גורמים, אתה יושב עם עצמך, מסתכל במראה ולא מראה על הנפש ולא מרוצה ממה שאתה רואה. אתה רואה כמה האבונות גרמו לך להיות קטן יותר ממי שאתה יכול להיות, חומרי יותר, יצרי יותר, גס יותר, מחשבות לא טובות. קיצור, אתה מתעצבים על ידי זה, מערערים בתשובה, מתעצבים במובן של עצבות, עצבות בריאה בהקשר הזה. אתה מצטער, אתה רוצה להערער בתשובה. אתה אומר, בוא נה, יכולתי להיות פה, ואני במקום זה נשארתי למטה. אומר הרב, צריכים מיד לראות גם כן את הגילוי שהמצוות עושות ופועלות. אתה רואה את הנזק שהעבירות גרמו לך, טוב מאוד, אבל אתה צריך באותו זמן גם לראות את הגילוי, בניגוד לסיתום של האבונות, את הגילוי שהמצוות עושות ופועלות. אתה צריך גם לשמוח בכל הטוב שיש בך. ולעזר על ידי זה באהבה ובשמחה. אתה צריך את שני הדברים במקביל להחזיק, עצבות על העבירות, אבל גם אהבה ושמחה, שזה מה שנותן לך כוח. מי מסוגל לחזור בתשובה ולהשתפר מעמדה של להיות שהוא סמרטוט, מעמדה של קריסה נפשית? אתה צריך כוח, אתה צריך מוטיבציה. מאיפה תיקח את זה? אתה תיקח את זה מהטוב שיש בך, ממה שאתה כן מצליח, ואתה אומר, ברוך השם, בזה אני כן בסדר, מפה אני יכול להתעלות ולצמוח. מי יכול אבל להתקדם מזה שהוא כל הזמן חושב רק רע על עצמו, ושהוא איבד את האמון בעצמו, והוא חושב שהוא אפס, ושהוא זבל, ושהוא... זה המסר של התורה, לגמד את האדם, להפוך אותו לסמרטוט. אם אין אהבה והשמחה באה למתק את העוצב,
אז מתגלה שגם הצד של העוצב ושל הכרה בתכונת הסיתום שבא לידי עבירות, אינם נובעים מתוך המקור האמיתי של אור הדעת. זאת לא תשובה אמיתית, זה בלוף, זה יצר הרע. אמרנו כמה פעמים בלימודנו, ועשר שטן מלפנינו ומאחרינו. שטן מלפנינו יצר הרע גלוי, שהוא מופיע כיצר הרע. כולם יודעים ממי מדובר. מי זה השטן מאחורינו? זה יצר הרע הסמוי, מחופש לצדיק. גם היצר מתחפש כל השנה, לא רק בפורים. ואז הוא בא ומטיף לך מוסר, באיזה אפס אתה, ואיזה זבל אתה, ואתה חושב שזה אירועי תשובה. זה לא אירועי תשובה, זה בא להחליש אותך לגמרי. זה מה שמדרדר אנשים דרך אגב. כשממילא מיואשים מעצמם, וממילא לא שווה כלום, וממילא שום דבר, מילא הקדוש ברוך הוא לא סובל אותי, מילא התפילה שלי לא שווה, אז כבר הוא הולך ומדרדר עוד יותר. מה יצור בעדו? זה לא בסדר, מהתשובה הזו, על התשובה הזו צריך לחזור בתשובה. זה לא תהליך אמיתי של תשובה. אם זה בא ממקור הדעת, הדעת רואה את המכלול. רואים גם את הרע וגם את הטוב. התרגשתי מאוד ששמתי לב שזה בערך מה שרשי אומר בפרשת כי תבוא. זה הפרשה בכי תבוא של האורים. ראיתי ביסודו של רבי משה הדרשן, י' אורים יש כאן, כנגד י' שבטים. יש רק, בקיצור, אז הוא ספר את האורים. בטח כשהוא ספר את זה הוא קיווה שהוא יגיע ל-12, ואז זה מצוין, כי זה דרשה נפלאה. הוא דרשן, נכון? רבי משה הדרשן. אז זה כנגד 12 שבטי ישראל. איי, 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 מה לעשות? שיסתבר, ניגש אחר כך, אנחנו כבר, פשוט הזמן קצר, סליחה. אז מסתבר שיש שם רק 11 אורים, ולא 12, זה לא סיבה להרוס דרשה טובה, נכון? כנגד שמעון הוא לא כתב ארור. למה הוא לא כתב ארור על שמעון? תראו איזה עומק, איזה גאונות יש בזה, משפט כזה ברש"י, שאתה יכול בשניים יקרא לך תרגום לעבור את זה, להמשיך הלאה. לפי שלא היה בליבו לברכו לפני מותו, כשברך את שער השבטים, לכך לא רצה לקללו. משה רבינו ידע שהוא לא הולך לברך את שבט שמעון. למה? היינו מפרשים. כיוון שהוא לא הולך לברך את שבט שמעון, גם ראוי שהוא לא יקלל אותו. מה היגיון רגיל אומר? מישהו שאתה לא מתכוון לברך אותו, הוא הראשון שאתה תקלל. אבל לא. כללה מתי היא אמיתית? רק כשהיא באה במקביל לברכה. כוח השלילה, בין אם זה כלפי עצמך, בין אם זה כלפי הזולת, זה אמיתי כשאתה גם מכיר בחיוב. אבל אם אתה לא מסוגל לברך, אם אתה לא רואה את הטוב, אתה גם לא ראוי לקלל. אל תקלל מישהו שאתה לא מסוגל לברך אותו. אתה רוצה למתוח ביקורת על אישיות, על תנועה, מפלגה, לא משנה על מי. שאל את עצמך קודם כל, מה טוב אצלו? איפה יש בו נקודה של אור? על מה אני יכול להעריך אותו? אם אתה יכול לענות על השאלה הזאת, סימן שאתה לא מלא בשנאה וסתנה, אלא אתה אמיתי, ואז יש הביקורת שלך מעניינת. אבל אם לא, הביקורת עצמה היא לא במקום. אלא אם כן מדובר על מישהו שהוא באמת השטן בכבודו ובעצמו. אני לא מצפה שתמצא את הצדדים הטובים בנאציזם ובהיטלר ותראה את המורכבות ואת הזה. זה באמת הרע המוחלט. אבל בדרך כלל, רוב הדברים שפוגשים בחיים הם לא כאלה, נכון? ואתה בוודאי לא כזה. צריך לראות במקביל את הטוב ואת הרע. כלל, צריך להאמין בקדוש ברוך הוא, להאמין בתורה. אבל עליך להאמין גם בעצמך. בלי זה, הקדוש ברוך הוא והתורה לא יעזרו הרבה. סגל לעצמך את התביעה הפנימית להתעלות כל החיים, ולא להסתפק אף פעם בקיים בך. אבל לא מתוך יריקה על כל הטוב שיש בך, במשפחתך ובקהילתך, אלא מתוך הכרה בטוב הזה, ורצון לעצימו. עלה למעלה, עלה. ושיהיה פורים שמח. לילה טוב.